ה-JDK, ראשי תיבות של Java Development Kit, או במילים אחרות ה-Java SDK Software Development Kit, זו בעצם ההתקנה של ה-JVM וה-Classes וכל ה-Utilities שדרושים כדי לפתח תוכניות ב-Java. זו התקנה שמתבצעת על המחשב. אתם מורידים קובץ מאתר של אורקל ופשוט מבצעים את ההתקנה בצורה מסודרת. כאשר אתם עובדים עם IntelliJ, אז ניתן לקנפג איזה JDK מבין ה-JDKs שמותקנים לכם על המחשב יעשה בו שימוש. כדי לשנות את ה-JDK שעימו אתם עובדים, יש להיכנס לתפריט פייל ולבחור ב-Project Structure. אפשר להגיע ל-Project Structure, כמו שאתם רואים, לפי האייקון, גם מלחיצה על האייקון הזה. ובפרויקט סטרקצ'ר אפשר לראות את האפשרות לציין עם איזה SDK, איזה JDK בעצם אתם מעוניינים לעבוד. אפשר להגדיר JDK חדש ולציין את המיקום של אותה תיקייה של אותו JDK חדש שבו אתם משתמשים. כרגע יש לי כאן הגדרה לעבודה עם JDK 1.8. ההתקנה נמצאת במסלול זה. אני יודע שבאותו מסלול יש גם התקנה JDKs נוספים, תקנה של JDK 7 למשל, ואם אני רוצה לעבוד עם JDK 7 אז אני צריך פשוט לתת את המסלול, במקרה שלי כשאני עובד על Mac, לתיקייה OM, התיקייה הזאת, כיוון שזו התיקייה שבה נמצאת התיקייה BIN עם כל ה-Utilities, Java, Java C וכן הלאה. זו התיקייה שבה נמצאת התיקייה LIB עם כל מיני ג'ארים וכו'. אם אתם עובדים עם Windows, אז אתם צריכים בעצם לציין בתור המסלול ל-JDK שאיתו אתם עובדים את המסלול לתיקייה JDK 1.8.0, משהו דומה לזה. בקיצור, בואו ניכנס לסטינג של הפרויקט ונגדיר SDK חדש עבור SDK 7. אנחנו נמצא את התיקייה, כאן זה התיקייה OM שאני צריך לציין, אבל אני מסמן את OM, choose ו apply ו-OK. וכעת כשאני אכנס ל-Project Structure אני אוכל לבחור האם בפרויקט שבו אני עובד אני רוצה לעבוד עם JDK 1.7 או JDK 1.8. הבחירה הזו כמובן תחול על כל אחד מהמודולים שהפרויקט מורכב מהם.